שלום. אין היה ברכות ט' שין כף זין. אמר להם, ולא עקיבא בן יוסף, היה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ. אז מה אתם באים אליי בטענות שאני עושה זאת? אמרו לו, הנח רבי עקיבא, עזוב רבי עקיבא, אל תשווה, שלא הניח כמותו בארץ ישראל. לא היה תלמיד חכם גדול כמוהו בארץ ישראל. אמר להם, אף אני לא הנחתי כמותי בארץ ישראל. למדנו עד עכשיו בצורה חריפה שארץ ישראל זה יסוד התורה. יסוד התורה זה נצחיות התורה, והתורה היא לא דת של יחידים, היא של אומה. אם אתה עושה שהתורה היא דת של יחידים מכל עם ולשון, אז זה דומה לנצרות. הנוצרים הראשונים קיימו מצוות, אבל הם כפרו בעם ישראל. הם אמרו, עם ישראל זה בוטל, חטא, פשע, בוטל. אז לכן זה יהיה דת של יחידים, כל מי שרוצה בכל העולם. אחר כך גם שינו את התורה, את המצווה. אז אם כן, התורה היא תורה של עם ולא של יחידים, ועם זה ארץ. עם בלי ארץ זה לא עם. עם, אומר המאחד, זה מצב טבעי ולא טבעי. טבעי בארצו זה בהקדמת נצח ישראל, בארצו עצמאי וביחד. אם כן, ארץ ישראל, עם זה עם ארץ ישראל. אז התורה היא של עם, זה עיקר התורה, ועם זה ארץ. וכן, מה שקובעים, ועכשיו התורה, זה הדבר הראשון. כן, זה החשבון. תורה של עם, עם ארץ. אגב, למה התורה היא תורה של עם? מה אכפת לנו שיש של יחידים? כי התורה מתחילה מסגולת ישראל, מנשמת ישראל. התורה אלה הדרכות המתאימות לנשמת האומה ולא לגוי. כמו שיש אוכל של חתולים, יש אוכל של ציפורים, אז יש אוכל נשמזון, נשמתי, אוכל נשמתי של עם ישראל ושל עמים אחרים. התורה היא נצחית. גם זה יסוד עצום ולא משתנה לפי הזמן. תמיד אנשים מדברים, התורה משתנה לפי הזמן. לא משתנה. לא, התורה לא משתנה לפי הזמן. אבל אתה לא רואה שיש סתירה בין התורה ובין הזמן? נכון, אני רואה. לכן צריך לשנות את הזמן, את המציאות. לא לשנות את התורה. כלומר,
אנחנו מקדשים את הזמן. ולא הזמן מקדש אותנו וקובע בשבילנו מה קדוש, מה לא קדוש, אלא אנחנו מקדשים את הזמן. אנחנו קובעים, זה ראש השנה, זה קדוש, זה קדוש. לא, תראה, תשמע, עכשיו יש חג אחר, שחרתי את השם, גוד נוב, נוב גוד, איך? נובי גוד. זה מרוסיה, אני חושב, ואנשים אוהבים את זה. אז זה זמן, הזמן יקדש. כי הרי אתה רואה שזה זמן, שאנשים אוהבים. לא, לא הזמן מקדש את את התורה, וכולו, התורה מקדש את הזמן. התורה קובעת את הזמן, מסדרת את הזמן. אז התורה היא נצרית, והתורה היא של עם, כלומר של ארץ. לכן מקדשים את הזמנים בארץ ישראל. נצחיות התורה על פי העם שיושב בארץ. זה למדנו פעם הקודמת. כן? מתחיל מהתורה או מהעם? מהעם. שאומר התורה ניתנה לעם, ולא העם נבחר בגלל שהוא מכיר תורה, כי זה הסלולה הנשמתית. אז עכשיו, לאחרי כל הדברים החריפים האלה, אנחנו תמהים על רבי עקיבא, שכן קידש חודשים, עיבר שנים וקבע חודשים מחוץ לארץ. איך הוא עשה את זה? אחר כך יש דיון, הוא לא הניח כמותו, כן הניח כמותו, גם אני לא הנחתי כמותו. בסדר, זה ויכוח משני, הניח או לא הניח. אבל איך הוא יכול לעשות את זה? אם שיסוד התורה הוא לדעת. כלומר, יש יסוד התורה, יש פרטי התורה, כי גם זה שאלנו. אז הוא עשה דבר לא תקין. חנניה בן אחיר ויהושע. אבל בשביל זה יצאו למלחמת חורמה. על כל טעות צריך לצאת למלחמת חורמה. לא. אבל זה יסוד. היסוד מלחמה. אם שיסוד התורה הוא לדעת שמגמתה הכללית הוא קיומם של ישראל והפרחתם בארץ ישראל, מטרת התורה היא הפרחה וקיום של עם ישראל. זה דומה לעץ. העץ, מפריחים אותו. התורה מפריחה את עם ישראל על פי מה שיש בתוך עם ישראל. על פי כל כוחותיהם הנפשיים הקדושים של מורשה, מורשה קהילת יעקב. מורשה קהילת יעקב, נשמת ישראל, סגולת ישראל. המצוות מוציאות מן הכוח אל הפועל סגולת ישראל. זה ברור, זה ראינו עד עכשיו, אבל אם זה צריך לדעת שהתורה בקיומה מצד ביטחונה הנצחי אינה קשורה בשום מקרה בארץ, כי בחילופי המצבים ונדידת ישראל ועמים במשך גלות ארוך ומר, עם כל זה תורת השם איתם. יסוד התורה, מגמת התורה, זה עם ישראל בארץ ישראל. אבל התורה
היא מעל ארץ ישראל. התורה קדמה לעולם. עוד לא היה ארץ ישראל. עוד לא היה כדור הארץ. עוד לא היה יקום. התורה היא קודמת להוויה. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. זה לא שהוא ברא עולם, אחרי שהוא ברא עולם הוא אמר, צריך לתת הדרכה לאנשים בעולם, מה לעשות? לא, הוא הסתכל בתורה וברא עולם שמתאים לקיים אותו. הגיע התורה, היא ביסודה מעל ארץ ישראל, במיוחד לפי השיטה שהר סיני לא בארץ ישראל, ובמיוחד שמשה רבינו לא נכנס לארץ ישראל. אבל קודם דיברנו על ישראל, השלימות האמיתית, מטרה, זה עם ישראל וארץ ישראל, מדינת ישראל. אבל גם כשזה לא במצב הזה, יש התורה, כמו המשל של ספר הכוזרי, על העץ שנטוע בפרדס, מסגשג, והעץ שנטוע במדבר, מסכן. אז יכול להיות קיצוניות אחת לומר, אפשר להיות כל הזמן במדבר. לא צריך לעלות לארץ, התורה יכולה להיות גם במדבר. לא, לא. במדבר זה דל, זה מסכן. צריך לארץ ישראל. קיצוניות הפוכה, מחוץ לארץ ישראל ובמדבר, אין תורה. אין תורה, נגמר, נמחק. כל המצוות הן מצוות תלויות בארץ, אין. אומר ירמיהו הנביא, לא, לא, לא. גם כשאתם גולים, צריך להמשיך את המצוות. אמנם זה מצב דל, אבל צריך לקיים. לא מבין את זה. לכן, התורה בקיומה מצד ביטחונה הנצחי, היא נצחית, אינה קשורה בשום מקרה וארץ. מה זה מקרה? עצמאי, לא עצמאי, יחד, מפוזר, טכנולוגיה, לא טכנולוגיה. התורה לא משתנה, משתנה לפי הנסיבות המקריות, היא נצחית. כן? מצד ביטחונה הנצחי, איזה עוד צד יש? מה? יש עוד צד? כתוב מצד ביטחונה הנצחי, יש עוד צד? כן, יש עוד צד. יש עוד צד שלמעלה. יסוד התורה הוא שמגמתה הכללית היא קיומה שישראל ברת המרץ ישראל. אבי כל כוחותיהם הנפשיים הקדושים שמורשה גילת יעקב. אבל אם זה צריך לדעת, שהתורה בקיומה מצד ביטחונה הנצחי. מה זה? לעומת המשפט הראשון. יש לנו ביטחון שהתורה היא נצחית. זה בטוח שהיא נצחית. כן. המשפט ארץ ישראל, לעם ישראל, על פי תורת ישראל. כן. נכון? ודאי הוא נכון. כי שם את התורה, שהמטרה היא רק בארץ, והתורה היא... לא, אנחנו אומרים... הנה, זכינו לתחיית האומה, ברוך השם, אבל אנחנו רוצים הלאה. אנחנו רוצים שתחיית האומה בארץ זה יהיה על פי התורה. הכל אנחנו רוצים שיהיה על פי התורה, אבל עכשיו הנושא זה תחיית האומה.
אז אנחנו שמחים שיש עם ישראל בארץ ישראל, גם אם לא שומרים את תורה ומצוות. אבל ודאי, המטרה האידיאל, שזה יהיה מדינה של תורה. וזה יהיה, כמובן. עכשיו, כי בחילופי המצבים לדעת ישראל ועמים, אשר גלו את ארור במה, עם כל זה, תורת השם איתם. גם בגלות, גם במסכנות, התורה הולכת איתנו. ושוב, לא קיצוניות הפוכה, לומר, אם היא הולכת איתנו בכל מקום, לא צריך ארץ ישראל. היו גדולי עולם, טוב, גדולי עולם. היו תמיד חכמים, שככה חשוב. ולא היו בעד הציונות. הרב שמשון רפאל הירש, הוא מסביר, התורה במקדש לא יסורו הבדים. יש בדים, אסור להוציא את הבדים. הם חייבים להישאר. הוא אומר למה? בשביל מה זה הבדים? הבדים זה לטלטל את התורה. ממקום למקום. כי התורה, הוא אומר, זה לא קשור למקום וכולו, זה אפשר לטלטל ממקום למקום. זה לא כך. זה נכון שאפשר לטלטל את התורה ממקום למקום, אבל מקומה האמיתי השלם זה בבית המקדש בארץ ישראל. אבל הוא ראה בציונות צריך חשיבות. מה כן חשוב? שמירת תורה ומצוות. שבת, כשרות, ציצית, שבת. נישואים עם יהודים, חינוך יהודי. הוא לא ראה עניין בארץ ישראל. חשב שזה לשיח את הדעת מן העיקר. במקום לעסוק בדברים עכשוויים, מציאותיים, דחופים, של שמירת האופי היהודי של היהודים בגלות, חלום, חזון, על ארץ ישראל. בדבר הזה אין הלכה כמותו. אבל ודאי, אהרון יש לו בדים, ואהרון הולך איתנו בכל מקום, והתורה איתנו בכל מקום. על כן, להיות עיקר התורה בחוץ לארץ, כאשר עיקר התורה הוא בחוץ לארץ, בגלל נסיבות וכו'. גם אז יתקיים כל דבר כתורה. התורה לא בטלה. שאם היו הדברים צריכים דווקא לארץ ישראל, ובלי ארץ ישראל כל התורה נמחקת, גם להיות גדול העולם, רבי עקיבא, בתורה. הוא היה גדול העולם. הוא היה ראש לכל החכמים. סתם משנה, רבי מאיר, סתם ברייתא, וזה, סתם תוסף וזה, וכולו סתימתא. אליבד רבי עקיבא. מה זה סתימתא? סתם משנה. לא כתוב רבי מאיר, לא כתוב כלום, משנה. זה על פי רבי עקיבא. אז הוא היה גדול לעולם בתורה, והוא היה בחוץ לארץ. מה הוא עשה בחוץ לארץ? אנחנו לא יודעים. זה לא כתוב.
יש אומרים שגייס אנשים למרד בחור. יש מה הם עשו שם? גלות. בארץ היה מיעוט קטן, ורוב עם ישראל היה בגלות. חבר'ה, אתם בגלות? הגיע הזמן לבוא לארץ ישראל ולהשתתף במרד בחור. ככה יש לנו. אין הוכחות. זה השערה. כי בוודאי הנושא צריך בירור מה הוא עשה בחוץ לארץ. אולי גייס כספים למרד בחור. אולי ירגיע את הקהילות שם. לא כתוב. מה הוא עשה? לא כתוב בפירוש. אבל זה לא נוגע לענייני. במציאות הוא היה שם. ולכן היה נראה כאילו התורה קשורה בקיומה בארץ ישראל, אשר תיבטל חלילה בינתק ישראל ממנה. אם כשגדול העולם יהיה בחוץ לארץ, הוא לא יהיה שם יתקן חודשים, זה, זמנים, אז זה יכול להיווצר רושם מוטה שהתורה זה רק בארץ ישראל, ובחוץ לארץ בוטל התורה. מה שירמיהו אמר, לא, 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 אתם בגלות, צריך להמשיך, צריך להמשיך גם בגלות. אז יש כמובן מצוות להיות בארץ, שאין בגלות, אין מקדש, אין מלך, וכן הלאה, נכון, נכון. אבל בכל זאת, להמשיך בגלות. ובאמת, התורה קיימת לעולם. בגלות ולא בגלות, לפני העולם ואחרי העולם. תמיד היא קיימת. טוב, עבר הרבה זמן מירמיהו. וזה לא מספיק לומר כמו ירמיהו, תשמרו שבת וזה וזה. פה מדובר בדברים, ביסוד כל התורה כולה, נצחיות התורה, קביעת החודשים וכולו. שזה קיים גם שם. אלא צריך, הנה הוא עונה לשאלה שלך. הוא באמת ובאמת, התורה קיימת לעולם, אלא שצריך להכיר שסיבת נצחיות התורה היא מפני שאנו מובטחים בדבר השם אשר יקום לעולם, ששוב נשוב לארץ חמדה ונהיה שם על עם סגולה כאשר דיבר השם לנו. זה התירוץ. התורה היא בארץ ישראל, אז למה התורה גם בחוץ לארץ? כי אנחנו יודעים שנחזור לארץ ישראל. אם לא היינו בטוחים שנחזור לארץ ישראל, אתה באמת שאלה טובה. למה צריך לי לשמור תורה? על אלה דברים המפורסמים שמביא רש"י בפרשה שנייה של קריאת שמע, הציבי לך ציונים בגלות לקיים את המצוות בתור ציונים.
מה זה ציונים? תזכורת. שלא יהיו חדשים שתחזרו לארץ ישראל. אז אם כן הבנו, בוודאי המקום העיקרי זה ארץ ישראל. אבל אפשר. גם במדבר היינו בחוץ לארץ. התחלנו לקיים מצווה. לקראת ארץ ישראל. התחלת ספר דברים, באר משה את התורה. זאת אומרת, יש פירוש, פירוש משה רבינו על התורה. ומה הפירוש? כמובן בי השם, שאו לכם, רשו את הארץ. זה הפירוש של התורה, שצריך להקים אותה בארץ. אז זה העמוד הראשון של ספר אורות. מה שאתה חושב, שארץ ישראל זה אמצעי לקיום האומה. אמצעי מעשי. כי פה יש לנו צבא, אפשר לעשות לנו שואה. ואמצעי רוחני. כי בגלות יש התבוללות, פה ברוך השם, יש תורה, יש ישיבות. זה לא זה. ארץ ישראל היא חטיבה עצמית. והיא חלק עצמי. כי למה חלק עצמי? כי אמרנו. עם סגולה, עם. ולכן, אם אתה רוצה ללמד תורה בגלות, ודאי אני רוצה. 2000 שנה לימדנו תורה גלות. אבל אתה שוכח את הביטחון שחוזרים לארץ ישראל, זה דל, זה לא יחזיק מעמד, זה לא הגיוני. פעם שאל אותי רב אחד, אמר לי, באמריקה, רב של קהילה גדולה, הוא אומר, אתה מכיר אותי, אני ציוני, אני אעלה לך. ובאמת, מאז הוא עלה לארץ, הקים פה ישיבה. אני מוכן לדבר כל שבת בבית הכנסת על ארץ ישראל. אבל זה לא עומד על הפרק. אנשים בקהילה לא יעלו. קומץ יעלו. אולי עדיף שידבר על שבת, על כשרות, על חינוך ילדים, והניסויים עם יהודים, שזה עומד על הפרק. אמרתי, לא. זה הסברה של הרב הירש, שהזכרנו קודם. אמרתי, לא. כי אם אין לי תקוות ארץ ישראל, אז בשביל מה אני צריך להחזיק כל המצוות האלה? זה לא נראה, זה לא מציאותי. אז נהיה ככל הגויים. זה לא שייך. מה זה שייך באמריקה, כשרות? ושבת, וכן הלאה וכן הלאה. זה לא עומד על הפרק. אבל אם יש לי תקווה לחזור לארץ ישראל, בוודאי. אז אני שומר על הכל, שבת, כשרות וכן הלאה, כדי להגיע בבוא הזמן. זה העמוד הראשון של ספר אורות. הכל בנוי על התקווה להגיע לשם. אבל אם יש בתורה צד נצחי, למה אנחנו באים בטענות לחנניה בן אחי רבי יהושע? למה אנחנו באים בטענה? זה את שאלה טובה. זה הוא אמר. אני אומר. אז זה טענה נכונה. אמרנו לו,
אמרנו לו, הנח, הוא אמר, הנה רבי עקיבא, זה הטענה שלו, אמר להם, אתה מבטא את הטענה שלו. אמר להם, ולא, עקיבא בן יוסף היה מעבר שני, קובר חודשים בחוץ לארץ. נו, זה הטענה שלו. זהו, אז מה שונה בעצם? לא, זה טענה טובה. השאלה מה עונים לו? אז עונים לו, הנח רבי עקיבא, וכולו וכולו, לא הניח כמותו בארץ ישראל. כי זה ההבדל. כי גם ביות גדול לעולם בתורה בחוץ לארץ. או על כן ביות עיקר התורה בחוץ לארץ. מה זה עיקר התורה? הרבנים הכי גדולים, רבי עקיבא, הם בחוץ לארץ. אז, אבל אם לא, אין שום הצדקה. זה מה שענו לו. הנח רבי עקיבא. מה שאתה טוען, זה מה שהוא טען. ענו לו רבי עקיבא, הוא היה גדול. אז הוא טען בחזרה. ואמר, גם אני. טוב, הוא לא אומר את זה גאווה. הוא אומר, גם אני. הכי גדול. לא הנחתי כמו. על כן, אם יכריח ההכרח, אם כי אם יכריח ההכרח את עצם ערכה של תורה, תהיה כמו קיומה מכוונת גם כן בארץ הגלות. אם יש הכרח, אם יכריח ההכרח עצם ערכה של תורה, אם כי, על כן, אם כי אם יכריח ההכרח את עצם ערכה של תורה, תהיה קיומה מכוונת גם כן בארץ הגלות. גם בגלות זה מכוון ארץ ישראל, מתוך תקוות ארץ ישראל. זה דומה למילים של ספר הכוזרי. בא ובעבורה. התורה, אתה מקיים אותה או בארץ ישראל, או בשביל ארץ ישראל. בעבור ארץ ישראל, תקוות ארץ ישראל, כמו עם ישראל במדבר, 40 שנה שלא היינו בארץ ישראל. אבל כל האפשר להיות קשר התורה, קשר התורה מתייחס אל ארץ ישראל, זאת היא אחת מעיקריה הגדולים. כלומר, נכון, לפעמים יש הכרח. כי אמרנו התורה היא מעל הזמן, היא מעל המקום, היא מעל המקרים, היא מתקיימת בחוץ לארץ, אבל המקום השלם, האמיתי, זה בארץ ישראל, ואם אי אפשר ארץ ישראל, אז תקוות ארץ ישראל, שאיפת ארץ ישראל. ליבי במזרח, אני בסוף מערב, אבל ליבי במזרח, כן. רבי, לחנניה בן אחי לא היה את ההכרח לקיים את לארץ ישראל? זה ההבדל בעצם? זה שאלה טובה על כל מחלוקות החכמים. כל פעם שיש מחלוקת, אנחנו מסבירים מה אביי סובר ורבה. לא ידע מה שאתה אומר על אביי. ולא הוא ידע, הוא חלק עליו. אבל נראה, עוד לא נגמר הוויכוח. הוא טוען, הרי אמרנו, רבי עקיבא זה בסדר. למה זה בסדר? כי הוא עיקר התורה. הוא פעמיים כותב, על כן להיות עיקר התורה, אחר כך גדול העולם בתורה. זה אנחנו מסכימים. אז הוא אומר, גם אני עיקר התורה וגדול התורה. אז הוא אומר, אני כמו רבי עקיבא. זה הטענה שלו. ומה ענינו לו? עוד לא ענינו. אבל בינתיים, זה מה שהוא טוען. אז מה אתה רוצה ממנו? אמרו לו, גדיים שהנחת נעשו תיישים בעלי כרמיים,
והם שיגרונו אצלך. זה נכון. כשהלכת, כולם היו בשיעור א', אבל עכשיו הם בשיעור למד א'. הם כבר תלמידי חכמים ענקיים, והם שלחו אותנו. אתה לא יודע, כי אתה שם, אנחנו באים מפה, אז הדברים השתנו. הוא לא יכול לדעת. זהו. שצמחו. עכשיו יש דואר, תקשורת, אבל אז לא ידעו. ולפעמים יש תלמידי חכמים, הם נחבאים אל הכלים, ולא יודעים על גדולתם. הרי הם לא מתראיינים ומפרסמים וזה וזה. במה זה תורה שבעל פה. לא כתבו ספרים. אז אם הוא גר רחוק, איך הוא יכול לדעת? שצמחו גדולי עולם. אומר הרב, אמרו לו, גדיים שנחת נעשו תיישים בלי קרניים, כוח התורה. טוב, הוא לא נכנס פה לעצם הנושא, יד שוב אמרו, אלא הוא מסביר מה הכוונה תיישים, גדיים, תיישים, בלי קרניים. שיגיד, שיגידו פשוט. אף אני לא הנחתי כמותי בארץ ישראל. אמרו לו, עכשיו יש כמותך בארץ ישראל. תיישים, בעלי קרניים. ואם זה תיישים לא בעלי קרניים, ואם זה בעלי קרניים בלי תיישים, מה, מה רוצים לומר בזה? מה? כן. לא יודע למה זה קשור לספי עקיבא וגדול הדור. זה לא איזה מדרגה מסוימת שצריך להיות בזה. כי כדי לעבר חודשים ושנים וכולו, זה מקצוע מסובך ועמוק, שלא כל אחד יכול לעסוק בזה. זה לא דבר פשוט. לכן צריך גדולי עולם, כי זה גם אחריות עצומה, כל התאריכים של כל החיים. אז השיר הזה הכי גדולי והכי גדול, זה רבי עקיבא היה שם. יש לנו את ההסבר של הרב למה העניין שמיד אותו בגדול אדום? למה זה? חוץ מהקטע המעשי שצריך להיות מדויק. כן, בוודאי. יש גם עניין עקרוני שם. עניין עקרוני גם, זה... כמו שתמיד אנחנו אומרים, או, אתה שואל שאלה גדולה פה, זה לא בשבילי, צריך לשאול גדולי אדום. זו שאלה. עכשיו, כוח התורה. עכשיו הוא רק להסביר לנו מה זה תאיש בעל קרניים. כוח התורה צריך להתפשט בשני אופנים. האחד שיהיה בכוח החכמים לראות את העם, לפי כוח תורת המצד ידיעתם, כל כלכי התורה המעשית. הם צריכים לדעת את התורה המעשית. לדעת כל הרמב״ם, כל השולחן ערוך, כל הגמרא, אחרת לא יכולים להדריך ולתת תשובות. והשנית, שיהיו מלאים חוכמה ודעת ועיון להשכיל את שורשי התורה ועומק הדעות והאמונות, כדי שיהיה בידם עוז להגן על התורה מכל אויבים ומרשיעה. כלומר אמונה. כדי להנהיג את העם צריך שני תנאים. צריך להיות תלמיד חכם בש"ס ופוסקים, בעת צריך להיות תלמיד חכם בענייני קדושה ואמונה וכן הלאה וכן הלאה. שיהיה
מלאים חוכמה בדעת ועיון, מה שנקרא בימינו לימוד אמונה, להשכיל להבין אל שורשי התורה, השורשים, הלמה, יסודות האמונה ועומק הדעות והאמונות. למה? כדי שאדם עוז להגן על התורה מכל אויבי מרשיע, חטא באים כופרים וכולו. צריך לדעת להסביר שמשה אמת ותורתו אמת וכן הלאה וכן הלאה. וביות החכמים מושלמים בשני חלקי התורה ותכלית ההשלמה, כי אם הוא לא יודע אמונה, הוא לא יודע להילחם מלחמת התורה. ואם הוא לא יודע הלכה, הוא לא יודע מה ללמד, מותר, אסור, כן, לא. אז צריך שניהם. עכשיו, וביות החכמים המושלמים, מושלמים, בשני חלקי התורה, בתכלית ההשלמה, או מה ששאלת, שיא האפשרות של גדלות בזה ובזה, יוכלו בכוחם לנהל אומה שלמה במעשים ובדעות. גם במעשים, מעשים מה מותר, מה אסור, וכן הלאה וכן הלאה, ובדעות, דעות זה אמונות, ולא נזקקים עוד לכך מחוץ לארץ. ברוך השם, הם תיישים עם קרניים, לא צריך חכמי חוץ לארץ. אז איפה זה כתוב? ואותם תיישים עומדים כבר בכוח עצמם ואינם צריכים לרואים מבחוץ, ונגד החלק המעשי, כי תאיש הוא בעל חיים חזק וגיבור ולוחם, הוא לא גדי קטן מסכן, הוא תאיש, ולכן אין צורך, הוא יכול להיות רואה, זה תאיש, בעלי קרניים, מלחמת האמונה, למגן ומלחמה, להגן על האמונה בתורה, להילחם בעד זה, נגד הקמים על התורה מצד החוכמות והעיונים. כל מיני קושיות פילוסופיות למיניהם שיש להם יחס אל הדעות והאמונה והאמונות, כל מיני דעות וחוכמות של הגויים שלוחמות נגד הדעות והאמונות שלנו. אז הם, יש להם שניהם, ולהם, לכן הם יכולים למלא מקומך. עד כאן היום בעזרת השם.